אחד הדברים הגדולים שישנם בעולמנו, במציאות החיים של האדם, זוהי ההתבוננות. שאדם יודע באמת לפתוח את העיניים ולהסתכל ולראות מה לפניו. אני לא מדבר רק על העין הבשר שלנו, שזה פשוט, אדם שלא יסתכל הוא ילך ויפול. אלא אני מדבר על עין השכל, שהאדם מתבונן ומחשב את דרכיו, ולא עושה דברים, קודם כל פועל ואחר כך מצטער למה הוא עשה, אלא הוא יושב ביישוב דעת ומחשב את דרכיו, מה כדאי לעשות ומה לא כדאי לעשות. התבוננות זה דבר שהוא מציאות האדם. אדם שלא מתבונן הוא לא שווה גרוש. כל העניין של לימוד המוסר, מהו? התבוננות. כל גדולתם של חכמי ישראל נבעה מהתבוננות. אברהם אבינו הכיר את בוראו על ידי התבוננות. איך הוא הכיר את השם? הוא התבונן בבריאה ושאל מי ברא אלה. יעשה את השמש, יעשה את הירח, יעשה את הכוכבים, ברא את העולם. אם זה השמש שהיה בעל הבית, למה היא שוקעת, אם זה ירח, למה הוא נעלם. הוא התבונן. ומי שמתבונן מגיע לתוצאות. אבל אדם רבותיי שלא רוצה להתבונן, שעליו נאמר הפסוק לא יחפוץ כסיל תבונה כי אם להתגלות ליבו. הוא לא רוצה תבונה, אל תיתן לי תובנות. אני רוצה להתגלות ליבו, מה זה לב חשקי עם רצונות, תן לי לעשות מה שאני רוצה. אם אתה תגלה לי מה שאני לא יודע, תיתן לי תובנות, אני כבר לא אוכל לחיות. לחיות. לא אוכל לעשות את הרצונות שלי, את התאוות שלי. כמו שתמיד אנחנו מביאים את המשל, שרב שבא ומדבר ונותן דברי תורה ונותן דברי מוסר, דברי תוכחה, למה הוא דומה? אנשים שיושבים ורואים סרט. כולם יודעים שסרט בשביל לראות צריך חושך. בלי חושך לא רואים סרט. נכנס אדם לחדר ומריליק את האור. מה אתה עושה? אנחנו רוצה מתח, תחבא את האור. מה קרה? הרס לנו את הסרט. רב שבא ונותן דברי תורה, הוא מדליק את האור, הוא מדליק את אור התורה, הוא מוציא את האנשים מהסרט, כולם חיים בסרט. הרסת לי את כל הסרט. הוצאת אותם מהסרט. הרסת לי את הסרט, ומה אתה עושה? תחבא את האור, לך מפה. ידוס, שחור, יענו כאן, לך, לך, הרסתם את המדינה. אין לי אפשר לחיות לידכם. אסור, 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 אסור. מה אתה רוצה להגיד לך? מותר, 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 מותר? גם חוק זה אסור, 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 ואנשים עושים הפגנה בשביל שישאר החוק. ואיזה חוק זה צחוק. אבל לא משנה. נלחמים על הדמוקרטיה שלא יהיה פה דיקטטורה, תגיד. עולם של... אם יש יותר דיקטטורה ממה שקורה היום, תגיד, זה עולם מטורף. אבל, רבותיי, עיניים. העיניים שנתנו לאדם זה לא סוף דבר, העין זה מצלמה. החישוב יעשה בשכל. אני רואה את הדרך והחישוב אומר לי, הנה יש פה בור, בוא נברח ממנו. יש לי החלטה להיכנס לתוך הבור. האדם הוא יותר גרוע מבהמה, אומר המסילת ישרים. למה? אם הוא לא מתבונן, יותר גרוע מבהמה. למה? בהמה לא יכולה להחליט להיכנס לבור, יש לה אינסטינקטים. היא טבעית, היא תראה בור, היא תקפוץ. היא תראה סכנה, היא תברח. האדם יכול להחליט בדעתו שהוא נכנס לתוך הסכנה. ויש לך דעת. עם הדעת אתה יכול לעלות הכי למעלה, גם יכול להחליט לרדת הכי למטה. התבוננות, זה הופך אותך להיות מלך. מלך, מוח, לב, כבד, שלטון. למה סתם נקראו תלמידי חכמים מלכים, מן מלכי רבנן, מי הם המלכים אלה תלמידי החכמים? למה? כי מי ששולט זה המוח ולא הלב. אני הולך עם שכל. אני הולך עם התבוננות. אני הולך עם קו ברור שאני יודע שאני בדקתי אותו. אוי ואבוי רבותיי לאדם שלא מתבונן. אוי ואבוי לאדם והכסיל בחושך הולך, אומר שלמה המלך. תגידו לי, כסיל הולך בחושך? כל מי שמטומטם תראו אותו הולך רק בחושך, ביום הוא לא מסתובב. מה זה? הדרכים שלו זה דרכי חושך. הוא לא מתבונן על החיים שלו. הוא לא שואל למה, כמה, מה ואיך, למה אני חי, בשביל מה אני חי, מה מטרת חיי, למה מתים בסוף, מה זה העולם הזה, מי הביא אותי לכאן, מה מטרת הבאתו אותי לכאן. הוא לא שואל שאלות, הוא לא שואל שאלות. אנחנו בליל הסדר משתדלים לגרות את הילדים לשאול שאלות. ואם אין ילדים, תשאל את עצמך, כחייבים התבוננות, אז לפעמים השאלה היא דרך הילד, ואז זה גורם לך להתבונן דרך הבן שלך, ושתיכם מתמלאים מזה.
ולפעמים שאין, אומר מרן, אם אין מי שישאל אותך, ואין לך אישה ואין לך ילדים, תשאל את עצמך. מה נשתנה הלילה הזה בכל הלילה? לא תגיד, מה העניינים, מה העניינים, מה... ואתה עונה את עצמך. מה זה הדבר הזה? התבוננות. כשאני אתחיל להתבונן, אני אגיע לתכלית. גדולי עולם בלי שיעור, בלי לימוד מוסר, לא מגיעים לשום דבר. הלימוד מוסר נותן לאדם להתבונן ולראות במה אני בסדר ובמה אני לא בסדר, מה צריך תיקון ומה לא צריך תיקון, כמו שהמשילו את זה חכמי המוסר, לאישה שרוצה להתייפות, היא לוקחת מראה שמגדילה. למה מראה מגדלת? שהיא תראה גם את הדברים הכי קטנים, היא תראה והיא תוציא אותם כדי שהיא תתייפה עוד יותר. אני רוצה להתייפות, אני מסתכל בזכוכית מגדלת. מה היא הזכוכית מגדלת שלי? להסתכל בתוך ספר מוסר. לראות על הדברים שאנשים לא שמים אליהם לב. מה שנקרא, אדם דש בעקביו. אבל אומר לך, בוא הנה, אתה דש בעקביך, תדע לך, זה ייפול עליך ביום הדין. למה יירא במהרה עוון עקבה יסובני? זה יכשיל אותך ביום הדין. הקטנות האלה, שלכאורה נראות לך קטנות, אין קטן וגדול שם למעלה בשמיים, הכל גדול. אבל תהיה לדעת, כל עבירה, כל דבר שאתה עושה נגד הבורא, נגד התורה, זה גדול וזה ענק, זה בר מינן. אז אם אתה לא תעצור שנייה את מרוץ החיים ולהגיד לעצמך, הלו, אני לא רוצה להיות כמו כולם. היום יש תירוץ כל הזמן, אבל כולם עושים, אני לא כולם. תלמידי חכמים זה לא כולם. רב שמעון בר יוחאי היה אחד, רבי עקיבא היה אחד, רב מאיר היה אחד. המון העם יש מלא. אתה רוצה להיות איש פשוט? מה כל אחד מאיתנו היה רוצה להיות? וואלה, תעשה אותי מושל, תעשה אותי מלך, הלוואי שיכולתי. אתה יכול להיות מלך, מן מלכי רבנן, אתה יכול להיות חד בדרה. אם הרב עובדיה היה בוחר בדרך הפשטות, אז היה עוד עובדיה אחד שנפטר. מרן רבנו עובדיה יוסף, זכותו יגן עלינו, ענק שבענקים, גדול שבגדולים. אפשר לתאר. קח לך כל גדול שאתה רוצה, תראה לאן נסק, לאן הגיע. מה, מזה שהוא ישב וחלם? הוא התבונן, הוא הסתכל, מה מטרת בו, מה אני עושה כאן? אתה יודע, מי שיסתכל, אפשר לתאר בשכל, שח. אתם יודעים מה זה לקרוא, ללמוד את השח בשולחן ערוך? אתם יודעים שהוא נפטר בגיל 36? אתם יודעים, היום אנשים בגיל 90 יושבים על השח שוברים את הראש שלהם. 36 הוא נפטר כבר. אי אפשר, רבותיי, אנשים, הרמח"ל, שאנחנו מדברים עליו כל כך הרבה, נפטר בגיל 36. אתם יודעים מה האנשים האלה הספיקו? זה מטורף! מה? היום בן אדם ב-36 לא יודע איך קוראים לו. מה זה 36? חכה, אני צעיר, אני לא יודע כלום. צעיר? בגיל שלך הוא כבר נפטר, כבר גמר ספר. כל העולם לומד בספרים שלו, הגאון מווילנה אומר על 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 הרמח"ל, הלוואי והייתי יכול לראות אותו, אם הייתי בדורו הייתי הולך על ארבע עד הבית שלו כדי ללמוד בנו דרך בעבודת השם. אפשר לתאר מזה, היו האנשים האלה, אבל תאי, כל העולם הזה לפניהם היה כקליפת השום. אי אפשר לתאר בכלל. אי אפשר לתאר בשכל, רבותיי, לאן אנשים נסקו. למה? התבוננות. התורה מלשון אורה, היא מאירה לך את כל הדברים הכי אפלים הקטנים, מראה לך אותם בגדול, ונותנת לך להתבונן, ונותנת לך לראות דברים שאנשים לא שמים עליהם לב, ונותנת לך חיקור דין ושכל. אתה לפעמים בתור בן תורה רואה דברים, אפילו בן אדם שהיה חילוני, והוא נהיה בעל תשובה, פתאום הוא מקבל שכל של תורה. בדברים שהוא פעם היו מובנים לו מעליהם, הוא מסתכל עליהם ואומר, בוא נה, אני לא מבין איך זה יכול להיות. אני לא מבין איך זה יכול להיות. בוא נה, זה בתורה, אף אחד אנשים חיים ככה. אבל הוא היה ככה בפנים. זה כמו אחד שפעם עובד בזבל. אמרתי לכם, עובד בזבל, הוא מחזיק מאחורה, הופ, סע! בתוך הריף, ריח, בתוך הג'יפ, יכול להגיד לך, שמע, הזבל של יום ראשון, אח שלי, זה הזבל הכי טוב. איזה משהו חזק מאוד, אחרי החמין, חבל הזמן. שני, פחות, שלישי, על סוף שבוע, אחרי חגים, אחרי פסח. זה עבר לך על הזמן. הוא יכול להגיד לך איזה ריח, הוא יודע כבר איזה ריח יהיה. הוא יודע. באיזה אזור, איזה ריח, יש כזה, איזה ריח, יש כזה. יש כ... הוא לא נגעל, הוא בפנים. אני ראיתי כאלה, הוא מחזיק ביד אחת ושנייה אוכל סנדוויץ'. בתוך הזבל, אוכל סנדוויץ'. אתה אומר, מה? תיסע, תיסע. אתה בא רמזור עם האוטו, חלונות סגורים, אתה אומר לו, תיסע, ואתה על הבוקס. והוא יושב שם, אומר, אוכל את הסנדוויץ', אוכל בפלה, אוכל במבה, אוכל בננה. תגיד לי, מה העניינים איתך? לא מרגיש שזה מסריח. לא חייב לשני. בורסקי, רבותיי, זה הכרח של הזבל, זה, מפזרים את זה בתור בושם איפה שהבורסקי. תבינו, בורסקי, רבותיי, זה מקום שמעבדים מרות. אין מקום יותר מסריח מזה. תדעו, אישה לא יכולה להתגרש מבעלה. בעל יכול לגרש את אשתו. איש שייכת לו, לא הוא שייך לה.
שלא ישמעו אותי השוביניסטים. הוא שייך לה, היא שייכת לו, לא הוא שייך לה. אישה לא יכולה לגרש את בעלה, קאגת. אישה לא יכולה להגיד לבעלה תגרש אותי. אומרת הגמרא, בעל שעובד בורסקי, אשתו יכולה לבוא לבית הדין לבקש גט. למה? הוא כולו מסריח. הגוף שלו כבר דופק, המערכת הגוף שלו יש לו ריח, זה ריח שאתם לא רוצים לתאר לעצמכם, בר מינן. חוץ מכבוד המקום, מכבודכם, זה בר מינן. זה ריח שלא נדע. זה בורסקאי. הוא נמצא שם בתוך הבורסקי, הוא אוכל, הוא שותה, הוא לא מריח. תוציאו אותו מהבורסקי. תוציאו אותו מהעבודה בזבל, שנה. תן לו פתאום להריח את הזבל. מה זה? מה אתה מבלבל את המוח? אתה היית מתגלגל, עושה גלגולי שלג בפנים, מה אתה מבלבל את המוח? מה אתה משחק אותי? לא, שני, לא מזה, הייתי שם, אני אגיד לך את האמת, אני היום נגנב על עצמי, אני איך עשיתי את זה. כשיצאת מהבעיה, אתה רואה אותה מהצד, אתה מבין. מי שנמצא בתוך הבלגן, לא שם לב. רבותיי צריכים לדעת, מי שלא מתבונן, רואה מה קורה בעולם, ולא מתבונן, לא יודע להסתכל על היסטוריה, לא יודע לבדוק את ההיסטוריה ולראות אותה, הוא בחינת מת. מה היה, מה יהיה, לא משנה, הוא ממשיך הלאה. הוא במרוץ של ההרגל שלו. מאסר הרגלו קורא לזה הרמח"ל, הוא במאסר הרגלו. ההרגל הוא כמו מאסר, אתה קשור. הרגל זה קשור, מאסר. אתה רגיל, אתה פועל כבר אוטומטית, כבר, זה לא רצוני, זה כבר אינסטינקטיבי. זה לבד אתה עושה. מישהו מרגיש אותו, פרום, מוריד לו פצצה. מישהו מקלל אותו, מוריד לו 800 קללות. הכל זה אינסטינקטיבי, רבותיי, אנחנו הופכים להיות אינסטינקטיביים כמו חיות. נחש לא חושב לפני שהוא נותן חביס. לפני שהוא מקיש, לא. איך נגעת בו? זה אינסטינקט, הוא לא חושב. נגעת לו בזנב, סטאק, אתה מקבל אחד. אין שאלות, אין למה, אין כמה, זה נחש. האדם הופך להיות כמו חיה, כמו נחש. נגעת בי, אתה מקבל פצצה. מי שעוצר להתבוננות? הופה, זה לא פשוט. להכות. כל הסותר לעו של ישראל כסותר לשכינה, הוא פתאום מתחיל להבין, בואי נע, כועס, כעס כסילים ינוח, כל הכועס בידוע שעוונותם מרובים זכויותיו, כל הכועס כל מיני גיהנם שולטים בו, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה, ועוד ועוד מאמרים לי סוף. אני עצר, אני עצמני. הוא כבר לא יכול לתרס סירוצים כאלה. הוא כבר לפני זה הוא עוצר. הוא לפני זה הוא חושב. הוא לפני זה אומר, בואי נע, בואי נע, בואי נע, בואי נע. הזוהר הקדוש כותב. הזוהר הקדוש כותב. תקשיבו טוב רבותיי, מפחיד, זה אחד הקטעים של הזוהר הכי מפחידים. אומר הזוהר על הפסוק, חידלו לכם מן האדם אשר נשמה באפו. חידלו לכם מן האדם אשר נשמה באפו. הכתוב שם בהמשך, אשר נשמה באפו. כי במה נחשבו. כי במה נחשבו, אל תקריא במה אלא במה. במה זה עבודה זרה. אומר הזוהר, חידלו לכם מן האדם אשר נשמה שבקרבו החליף בגלל אפו. אפו זה כעסו. אומר הזוהר, ברגע שהאדם כועס, מחליפים לו את הנשמה הטובה שבו בנשמה רעה. שמעתם? אומר הזוהר, תקשיבו למילים הבאות, הכי מפחיד. והלוואי שאם יחזור בתשובה חזקה, יחזירו לו את אותה נשמה שהייתה לו. אתם שמעתם מה אני אומר? למה? כי במה נחשבו, אל תקריא במה, אלא במה. במה נחשבו, במה זה עבודה זרה. כי הוא עבד עבודה זרה. אז אני שואל, אם אדם לומד מאמרי חז"ל ומתחיל להתבונן, הוא ישר יבוא ויכעס ויהפוך וישבור שולחנות ויהפוך. מה לא? המשבר כלים בחמתו יהיה בעיניך כעובד עבודה זרה. כי כך מאמנותו של יצר הרע, היום אומר לו עשה כך, מחר אומר עשה לו כך, עד שאומר לו הולך בעבוד עבודה זרה. יצר חלב לך ביום אחד, תגיד, בוא תעבוד עבודה זרה. הנה לך חרב. הוא דיפלומט, מה הוא פרייר? הוא יודע איך, תעשה את זה, תעשה. אתם יודעים, אנשים שהיו בתוך ישיבות, חיים נחמן ביאליק, ראשי תיבות נבך, מי שיודע ביידיש מה זה נבך, זה בן אדם הכי מסכן שיש. אתם יודעים, הוא היה בחור ישיבה, הוא היה גאון, והיה יושב בחדר שלו ומעשן סיגריה בתוך הישיבה בשבת. שראה אותו, הרי שיבה העיף אותו. מה אתם חושבים, שביום אחד הוא לקח סיגריה וישן? בחיים. בחור ישיבה שהיה בחור ישיבה, ויש לצערנו כאלה, שפתאום היום חלל שבת ועושה כל העבירות שבעולם. מה חשבת? שפתאום הוא הלך ונסע בשבת? בחיים לא, זה מעבר חד, אף אחד לא יכול לעשות את זה. זה מתחיל פתאום בלא להתפלל, פתאום הוא לא עוברך ברכה ראשונה, פתאום הוא עובר ברכת המזון, טק, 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 הפרד ומשול, פורמים, איך פורמים? עוד פרימה, ועד שהכל נפרע. אחד היה לי פעם תלמיד, אחד בישיבה. שני חברים שבאו ביחד, שני חברים יצאו על דרך בים במבום.
שתיהם קיבלו גם בים, גם בם וגם בו. שתיהם הגיעו אליי, ישבו אצלי, למדו אצלי בישיבה תקופה של שנה, שנתיים. פי אדם אחד אורי להרב, כאן נפרדות דרכנו. או, הרן שלה, לאן פניכם מועדות, בניי? שלום אדוני המלך, שלום בניי, קרים, לאיפה הייתם? ומה, לאן? טוב, אתה הולך. ציין לי. פעם היו אומרים לי שמה. איפה? שמה. אף אחד לא לאן הולך. מה אמרו לי? תראה, נצא, נראה, נזכיר דירה, נעבוד. אמרתי להם, מה? רגע, אתם מבינים כאילו לאן אתם נכנסים? לאן נכנסים? מה לא עושים את זה? אל תדאג, הרב, אנחנו חזקים. חזקים, מה? אמרתי להם, מה אתם אומרים? שתשארו באמת יהיה שמיים? בטח! אתם תניחו תפילים כל יום, בטח! תשברו שבת? הגזמת. אמרתי להם, אני חותם לשניכם. חותם, חס בשלום שזה לא בגדר דבר יוצא ממני. שאתם לא מאמינים שאתם תפילו תגיעו לחילול שבת. תדעו שברחוב אין מצחה. אין מצר! לא עבר הרבה זמן. כדומני, הוא 8 חודשים או 9. פגשתי אחד מהם ואמרתי לו, איפה הכיפה? עפה באופניים? לא, רב, תראה, אני עובד. מניח תפילין? פעמים, בני כיפור. ומה עם שבת? הראש נופל. אמרתי לו, לצערי, צדקתי. אתה לא יודע כמה... אתה לא שומר שבת? אני לא מאמין! איך אתה... תגיד, אתה משוגע! אמרתי לו, תגיד את האמת. איך העזת פעם ראשונה לחלל שבת? אמר לי, תאמין לי הרב, רעדתי. באו לי חברים, שכנעו אותי להיכנס לאוטו, לא הסכמתי, דחפו אותי, נכנסתי, נסעתי, רעדתי כל הדרך. פעם שנייה, קצת. פעם שלישית, כמו יום חול. כיוון שעבר אדם ושנה בה, הותרה לו. הותרה לו סלקא דעתך, נעשית לו כיתר. אם אין התבוננות, רבותיי, אם האדם לא יהיה בתוך חממה של תורה, או בישיבה, או שיש לך מסגרת שלך, שאתה יודע שאתה בבוקר הולך להתפלל שחרית, מנחה ערבית, יש לך שיעורי תורה, אתה לא תחזיק מעמד. גם תגיד לי, אני חזק, ובאמת בדעת שלך אתה חזק. אתה לא יכול לעמוד מול המבול הזה שיש ברחוב. אין מצב כזה. אין מצב כזה, רבותיי. אין כזו חיה. כל אחד צריך להכיר את המגבלות שלו כדי להבין מהו. אתם יודעים מה פעם מישהו אמר לי? זה אחד מבוגר. הוא אומר לי, הוא בן 70. הוא אומר לי, אתה יודע, נתפס לי הגב, אני לא יכול לזוז. הוא אומר, אני אגיד לך מה הבעיה. אמרתי, מה נתפס לך הגב? אני אגיד לך מה הבעיה. הרמתי משהו. הוא אומר לי, אני אגיד לך מה הבעיה. בן אדם שמתבגר מסרב להאמין שהוא מבוגר, הוא בטוח שהוא צעיר. מה אני ארים את זה? אבל הוא מרים, הוא שומע... כל הצירים חורקים, פתאום הוא בא לקרוב. כמו מכת חושך. הוא לא יכול לעלות. אח שלי, יש לך רצ'ט? לא, לא עולה. אח שלי, אתה לא צעיר, נשמה. זה כבר לא עובד אותו דבר. כבר הכל חורק שם. הולך לפירוק עוד מעט. את הרכב הספנות מזמן, נשמה. תבין את זה, אתה לא חדש. האדם מסרב להאמין בחולשות שלו. כולנו ככה. אני חזק, אני יודע, אני יכול. רבותיי, צריכים לדעת. התבוננות מובילה את האדם לישרות. התבוננות מובילה את האדם לשלום. התבוננות מובילה את האדם לאחווה. להיות בסדר עם השכנים, עם בני הבית, עם אשתו, עם העובד, עובד מעביד, מה שאתם רוצים. מי שלא מתבונן, יש אנשים עצבניים, איך אומר לך, יש לי פתיל קצר. כשאתה מסתכל עליו, אתה רואה שזה בכלל בלי פתיל. באותו שנייה הוא מתפוצץ. איזה פתיל? אין לך פתיל בכלל. הוא מתפוצץ. למה? מי שכועס, אין לו שכל. כעס זה מראה על חוסר שכל. למה אתה מתעצבן? תדבר. תדבר, יש לך לשון, תדבר.
מי שמכה הוא אלים, כי אלים זה משורש המילה אלימות, כמו שאלימות זה משורש המילה אילם, הוא לא יודע לדבר. השם נתן לך כלי כל כך יקר שקוראים לו לשון, שזה מה שנקרא החיבור הגדול שלך עם המורה, שזה רוח ממללה, והיה אדם נפש חיה רוח ממללה, זה החיבור שלך מלמעלה, מה שקיבלת. הדבר היחידי שאין לבעלי חיים ולך יש את זה, זה דיבור. תשתמש בו. למה הוא לא משתמש? כי הוא לא חושב. הוא לא חושב. לשון? לשון? אני אשאל אתכם שאלה, אם אני רוצה לכתוב עכשיו, אני צריך לחשוב לפני שאני כותב, נכון? ואני כותב. הלשון זה גם עת. הלשון נקראת קולמוס הלב. הלב חושב, הלב מאבד נתונים, ואני כותב ביד, או שאני מוציא את זה בפה, שזה קולמוס הלב. אם היית חושב, הכתב היה יוצא יפה, היה יוצא מיושר, היה יוצא מובן. לא היית משחבט מילים בלי טעם ובלי ריח. כך גם שאתה מדבר. לפני שדיברת, חשבת, הגעת לתוצאות טובות. באת לדבר על מישהו. חשוב לפני זה, זה לשון הרע, הוא מותר לדבר, הוא אסור לדבר. יש סיכוי שזה יגרח לשון הרע? לא מדבר. פרשת השבוע הזאת קוראים לשבת פרשת מטות. וידבר משה לראשי המטות לבני ישראל, מטות? אני תמיד אומר, מטות זה מלשון, זה חידוש שאני חשבתי עליו. מטות זה מלשון מקל. ראשי המטות, ראש המקל שמכה אותנו כל הזמן, זה הפה שלנו. ראשי המטות, פרשת נדרים, לשון. בן אדם, אתה לא תתבונן מה שאתה אומר בפה שלך, אתה תוכל זפתות. מוות וחיים ביד לשון. מוות וחיים ביד לשון. שומר פיו ולשונו, שומר בצרות נפשו, אומר הרמב"ם, פיו מאכלות אסורות, לשונו בדיבורים אסורים. עצור. לפני שאתה אוכל, תבדוק. סתכל. אפילו שאתה שותה תה. מה יש בתה, כבוד הרב? סתכל בפנים, אולי איזה יתוש החליט לעשות דבילה. יתוש ברסלב. מה לו לדבול, מה אכפת לך? פתאום אתה קולט יתוש. סתכל, מה יש לך בתוך הכוס? ובדיוק הפעמים זה קורה. סתכל. פתחת, יש כאלה, אני רואה אותם לוקחים את המר בהשכרות. ברוך אתה שאתה בריא בריא. מוציא את הגרעין כאילו זה נחש צפע. פתחת לראות, יש תוליים, מה אתה אוכל? אני פעם נכנסתי לבית כנסת ביהוד. איפה שאני נותן את השיעור, יש לי את זה בית כנסת, קוראים לו מגן דוד. בזמנו, היום כבר שינו שם, היה שם בחוץ, חצר גדולה עם דשא, והיה עצים. אני בא לשם במנחה לערבית, אמרתי, נתן להם דברי תורה, וכולם יושבים בחוץ, תחת התפוח, הורדיך שם חבלתך, אימך שם חבלה ילדתך. יושבים, פטפטים, ואני רואה, בולעים, מישמישים, זה היה עץ מישמיש בעל הראש שלהם. אומרים, חבר'ה, איך אתם אוכלים מישמישים? למה, גם זה לא כשר. אני מסתלבטים עליי, כאילו אצלכם מזיעים, הכל לא כשר. אמרתי להם, קודם כל, מה עם העשרות? עשרות? אנחנו אוכלים מתחת לעץ. והוא עומד עליהם תחת העץ ויוכל. יש אנשים זורקים מלאכות חופשי. סליחה, אדוני. מותר לקטוף. קודם כל, מה שמותר לאכול מתחת העץ זה דווקא פרי שנאכל לפת אחת, אם הוא קטן. פרי גדול, אסור. אם אני עכשיו רוצה לאכול תפוז מתחת לעץ בלי מעשרות, בוא נלמד הלכות קצת. אני יכול לקטוף תפוז אחד ולאכול מתחת העץ? לא. רק מה שנאכל בבת אחת. קמקבת. אתם יודעים מה זה? תפוז סיני. זה אתה יכול. אחד. לא אחד בלבד, אתה יכול לאכול מלא, אבל כל פעם כתבת אחד, שמת שתיים ביד, זה נהיה גורן, חי ומעשר. אתה רוצה לאכול תפוז גדול? אין בעיה, קלף אותו על העץ, תוציא פלח אחד, שים בפה. בואי נה, הלכות שלכם סבכות אתם הדתיים, אה? כן, אח שלי, לא פשוט להיות עובד השם. אתה רוצה להרוויח כסף? שלם. אתה רוצה להרוויח עולם הבא? שלם. אמרתי להם, זה אחד. אני רואה ביד של כל אחד מעזיק, חביבי. הביא ביקורי, הביא. קונה שלו מדי, מישמיש. אמרתי להם, רגע, ומה עם תולעים? איזה תולעים? אנחנו נאכל תולעים, אתה השתגעת? אתם לא תאכלו תולעים, אבל לא יודע, אולי התולעים אוכלים אתכם. אתם בטוחים שהם מבנים תולעים? אה, פתאום איזה תולעים בראש שלך. ואיך הוא יודע? הוא שם את המישמיש ככה. מה יפלי את הגוגו? שחק גוגו עם הפה. אני אומר להם, אין תולעים? אומרים לי, אין. שנייה, הלכתי לעץ, פתחתי מישמיש. תילה פלאות, רבותיי, הוצאתי את הגוגו, עשיתי לחיצה ככה, בצד של המישמיש, ככה. אולי 20 קמו והתפללו 18. אנשים עשו לי ככה, לא, לא, זה לא יכול להיות, זה רק זה. הוצאתי את השני, לחצתי, 30 קמו והתפללו 18. הוצאתי את הרביעי, השליח ציבור עמד זקוף הכי מכולם. אמרתי להם, אתם רואים כל מה שיש לכם, פתחו את מה שיש לכם ביד, כולם תולעים. בא לי נקי. הייתם צריכים להקיע על עצמכם עוד לפני שאכלתם. מה אתה אוכל? מה אתה איזה זעיר, ריססו אותו, טיפלו בעץ הזה, מה אתה אוכל? יש אנשים, אני רואה אותם אוכלים תות פטל. הלאה, אני מת על זה. אתה מת על זה?
הנך מת על האישה אשר לקחת והיא בעולת בעל. מה יש בזה? אתה יודע מה יש בתוך הפתק? רבותיי, תות פטן אי אפשר לאכול. אין מצב. מרוב שהוא דביק, נגעתם בו פעם? שאני הייתי ילד, שם ירחם עליי והנשמתי. אם לא הייתי אוכל אותו, מי יודע איזה צדיק הייתי היום. מי יודע כמה נטמטם לי המוח מהזבל הזה. הייתי בא, אתם יודעים, שעושה כתמים בחולצה, זה אי אפשר לשקר, ישר יודעים שאכלת. וזה כתמים לא יורדים בחיים. סלק זה אפילו לא בדיחה על ידו. בדיוק, הוא נהיה שחור. עושה לך כתם יפה כזה, ככה, והייתי אוכל, ולא חופני. רבותיי, זה מרוב שדביק, יש דבוקים עליו יתושים, גזין, צרעות, רגליים של זבובים, מה שאתה לא מדמיין יש עליו. ואנשים אוכלים את זה. תגיד לי, מה אתה אוכל? אתה שם לב, אתה מתבונן. רבותיי, אם אנחנו מתבונן לדרכים שאנחנו נראה אחרת. הבעיה היא, אנחנו חיים ככה. זרום, אחי! אני לא מצאתי מילה יותר אכזרית מהמילה הזאת שקוראים לזרום. בא מחבל, פותח את הדלת, עלה לאוטו. זרום, נו! אתה יודע לאן הוא יזרים אותך עכשיו? הוא יקר אותך לעזה, הוא יתלה אותך, טמבל! מה זה זרום? הוא חוטף אותך! מתבצעת פה חטיפה לאור יום, מה זרום? אתה יכול לספר לי מה זה זרום? אני לא מצליח להבין! הוא אדם נמצא בים, יש סחף, זרום, אחי! לאן לזרום? לסעודיה? תברח כל עוד נפשיך בכלל, אתה יכול לצאת החוצה. אנשים, רבותיי, הולכים וזורמים עם החיים כאילו אין סכנות. רבותיי, כל החיים פה בעמק הברכיים, סכנה אחת גדולה. אין, הרמח"ל כותב שאדם שלא חש בסכנה, אין סכנה כסכנתו. אין סכנה יותר משלו. אתם יודעים למה? כי הוא לא יודע שיש סכנה. מי שיודע שיש סכנה, פחות הוא יודע, אז הוא ינסה. אין סכנה כסכנתו של זה. אתה בכלל לא ער לסכנה. מי שלא ער לסכנה, אין סכנה יותר גדולה משלו. רבותיי, אדם שלא ער לסכנות שיש בעולם הזה, הוא חושב שהוא לא צריך לבוא לשיעורי מוסר, הוא חושב שהוא כבר גדול בישראל, והוא יכול ללמוד רק תורה, ואשרה ואשרי חלקות, מה תצא בת כל מהשמיים, תגיד לו, בוא בשלום ונוח על משכבך. אח שלי, אני רוצה לגלות לך סוד. גם תהיה בן 90, וגם תהיה בן 100, תדע לך. זאת התורה, אדם כי ימות באוהל, אפילו בשעת מיטה יהיה בעולה של תורה. אבותיי, תמיד את עצמך בעולה שלך, ולהמית בעולה של תורה, פירושו דבר לימוד מוסר, זה ממית את כל היצרה של האדם. אין דבר כזה, רבותיי, אדם שיכול להגיד, שמע, אני מחוסן, קשקוש, אין דבר כזה. כולנו צריכים את זה, אני צריך את זה, אתם חושבים שאני מדבר מוסר, אני לא מתחזק. תורה זה כמו כדור שאתה זורק לקיר, הוא חוזר אליך, שאני מדבר אליכם, אני מתחזק. אין דבר כזה, אתה מדבר וזה אותך מחזק. צריכים לדעת, רבותיי, אדם שמתבונן מגיע לתוצאות. בכל מדינה יש יועצים ויש גם מי זה האנשים המיוחדים שיושבים שם למעלה? מבקר מדינה. שמה זה צריך לבקר מדינה? כי מדינה בלי ביקורת, זה קיבורת, אתה יכול לקבור אותה. במפעל יש את המבקר. כל מקום שיש היגיון, יש ביקורת. אדם שמוכר בחנות ולא עושה בסוף החודש אימות לראות מה הוא עשה, מה הוא הרוויח, לעשות חישוב, הוא לא יגיע לאף מקום. יכול להיות שהוא רואה כסף, אבל הכסף שהוא רואה זה, בואי, הכנסתי כסף. הכנסת? אם אתה תעשה חשבון, אתה תבדוק כמה הכנסת, מה היו ההוצאות שלך? שזה הסחורה עצמה, השכירות, הארנונה, המים, החשמל, הפרנים. כל זה, תעשה חשבון, תראה, הכנסת אמנם 50,000, שזה נראה הרבה, אבל הוצאת 72. באת לעבודה כדי לבזבז כסף, להצפסיד כסף. אתה חכם? אתה לא מבין. שעה ולך הביתה. אל תעבוד. אתה הולך לעבוד כל החודש, עובד כמו סוס, בשביל לתת כל חודש 22,000. בוא תן לי את זה בחינם, אחי, אני מוכן לקחת לך את 22,000, בלי שתצא מהבית. תראה איזה בחור דרבני. אני עושה לך את זה בגמח. תביא לי 22,000, ואני לא אני לא אתן לך לקום מהכיסא, אחי, אני אעשה לך גם רוח, ככה. אני אעשה לך קפה, עם הל, עם מה שאתה רוצה, אביא לך עוגיות קינמון גם. 22,000, כל החודש שאני בא לוקח, אין לי בעיה. ב-22 זה עולה ל-30 ול-40, ואנשים שכאלה עובדים בלי שכל, הם מפסידים כסף, אפילו לא שם לב. על כן יאמרו המושלים, בואו חשבון, תיבנה ותיכונן עיר סיחון. אומרים חז"ל, מה זה על כן יאמרו המושלים ברוך חשבון תיבנה ותיכונן עיר סיחון? אומרים חז"ל, על כן יאמרו המושלים, אלו המושלים ביצרם, תלמידי חכמים, מושלים ביצרם, אנשים שלומדים מוסר. בואו חשבון, בואו ונחשב חשבונו של עולם. הפסד מצווה כנגד שכרה ושכר עבירה כנגד הפסדה. אם אתה עושה כן, תיבנה ותיכונן, תיבנה בעולם הזה ותיכונן לעולם הבא. מתי אתה עושה כן? שאתה עושה ביקורת.
שאתה מבקר את עצמך, שאתה בודק את עצמך, שאתה עוקב אחרי עצמך, שאתה לא מוותר לעצמך, שאתה כועס על עצמך ואתה נותן לעצמך גם עונשים. כן. כן. צדיקים היו מאנשים את עצמם, היו כונסים את עצמם בכנסות. היו כונסים את עצמם בכנסות. לפתוח את האוזניים, רבותיי, ולעשות אותם כמו הפרקסת ולהקשיב לדברי חכמים וחידותם. לבוא ולהסתכל על התורה, רבותיי, תקראו את הנביאים שאנחנו קוראים עכשיו בפרשיות הללו, תלתה בפורענות, מה שנקרא, שלושה פרשיות של פורענות, של שלושת השבועות האלה, של ימי בין המצרים. אם לא נתבונן, מה אנחנו שווים? תגידו לי. ימי בין המצרים חוזר על עצמו כל שנה. בין המצרים, יאללה, הרב, מה הדין? לאכול נקטרינה. מה הדין? לאכול שזיף. בזה נגמר ימי בין המצרים. שזיף או לא שזיף? שזפה או רבועה או גולה או סליחה, שזפה, שזיפים הוא אכל. הרב, מה הדין לאכול מרק שהתבצל בתוכו בשר? אני אוכל רק את המרק, יש יותר או אין יותר. בכל... אנשים מתאבלים, אני אומר לכם רבותיי, זה מפחיד מה שאני אומר, אבל מה לעשות, זה אמת. ואני אומר את זה שנתחזק. אם היינו מתאבלים על בית המקדש, כמו שמתאבלים על זה שלא אוכלים בשר בתשעת הימים, הוא היה נבנה מזמן. הלאה, מתי נאכל בשר? לא שומע אחד אומר, מתי בנה מקדש? יאללה, שעברו ימים בעלי, נאכל בשר כבר, נתקלח, נספר, ניבש בגדים מחובסים, יאללה, זה ימים דבק, דבק הימים האלה. מה נדבק במה? ימים דבק, זה ימים שאתה עדיין דבוק בעבירות שלך. אף אחד לא חושב להגיד למה אנחנו נראים כך. למה צמנו ולא ראית? למה... עבר קיץ, קלץ, קלקה, קלציץ, ואנחנו לא נושענו. למה לא נושענו? שאלה גדולה. מה אתה רוצה להגיד, שהוא לא בסדר? אני שואל. מי לא בסדר? הגמרא במסכת ברכות מספרת על רב הונה. אתם יודעים מי זה הרב הונה? רב הונה זה לא איזה אחד, רב שכונה שבא, אומר כמה פרקי אבות ועושה דרשה בשביל מתים ועושה השכבה והולך הביתה. רב הונה, רבותיי, זה אחד מגדולי האמוראים, הגדול שבגדולים, שהגמרא אומרת עליו, שהוא היה נותן שיעור בבבל, תקשיבו מה אני מדבר איתכם, שיעור בבבל, הכמות של התלמידי חכם שאומרים לשמוע אותו, מרוב כמות היה עולה אבק עד ארץ ישראל. הבנתם מה אני אומר? בבבל, האבק שהעולה רואים אותו בארץ ישראל. זה היה הכרות של אנשים שמיים לשיעור שלו. והגמרא מספרת על אמוראים שנהיו עקרים מפרקי דרב הונא. רב נחמן יעקר מפרקי דרב הונא, נהיו עקרים. למה? לא הולכים לשירותים. והתאפקו, התאפקו עד שנהיו עקרים. מרוב שלא יכלו להפסיק לשמוע אותו שנייה. גאון, אפשר לתאר. רב הונא, התקיפו ל-400 דנא דחמרא. אני אומר לכם את הלשון של הגמרא. רב הונא, החמיצו לו 400 חביות יין. והיה יושב בצער בביתו. באו חכמים לנחם אותו. אמרו לו, רבנו, המקום ימלא חסרונך, שמענו שכך וכך היה. כן, אמר להם, התחמיצו החביות. אמר לו אחד מהם, העיז, אתם יודעים איזה עומד צריך? כבוד הרב, מחילה שאני אומר, אבל לעין מור במילה. כבודו יפשפש במעשיו. תראו לעצמכם, אני בא היום, בוקר את הרב עובדיה, ואני אומר, הרב, תפשפש במעשיך. אתם יודעים איזה פחד זה? הוא לא ראה בעיניים, לא ראו כלום, ראו אמת. לעין מור במילה. כבוד הרב, תבדוק, תפשפש במעשים שלך, אולי עשית איזה עבירה. סתם לא מחמיצים חביות. תשמעו מה הוא עונה להם. מחשידנה בעינייכו? בוא הנה, אני גדול לדור, אני חשוד בעיניכם שעשיתי עבירות? בוא הנה, אתה מתייבש שהוא אומר לך דבר כזה. הוא לא ראה בעיניים, חוזר, אומר לו. ומי חשיד קודש בריחו דעביד דינה בלא דינה. רגע, אם אתה לא חשוד, אז הוא חשוד, אחד משניים. אם אתה לא חשוד, אז הוא חשוד שהוא עשה משהו לא טוב. הוא לא בסדר, בא הוא מחליץ לך את החביות. אתה צדיק, הוא עושה לך לא, אל אמונה בנבל. רגע, אז מישהו פה לא חשוד, או אתה או הוא, מי חשוד? אופה, רב הונא, תפסת זקן. נוקאוט, נוקאוט. אמר להם, אתם צודקים, קיבלתי. אני לא מצאתי, אבל אם מישהו מכם יודע משהו אצלי לא בסדר, שיגיד לי. אמרו לו, כן, אנחנו יודעים. וואלה, אלה באו דרוכים אלה. כן, מה ראיתם? אמרו לו, שמענו שכבודו לא יהיב בור שבישה לאריסה. תירוש מילולי, יש אריס. אתם יודעים מה זה אריס? אריס אחד בא אליך, לא אריס מברוק, עליך יהיה אריס מברוק. זה לא זה. אריס בגמרא זה אחד בא אליך. שלום עליכם, אדון משה. כן, ראיתי שיש לך שדה שם בנחלים, שדה גדולה. כן, מה אתה רוצה? אני רואה שאתה לא עושה איתה כלום. אין לי מה להתעסק איתה, עזוב אותי. אני מוכן לקחת את השדה, אני אעבד אותה, אני אחרוש אותה, אני אביא פועלים, אני אזרע, אני זה. ווואלה, ברווחים נתחלק חצי חצי, חצי, שליש, רביע, מה שמחליטים. זה נקרא אריס.
אמרו לא שמענו שכבודו לא נותן להריס שלו שבישה. אתם יודעים מה זה שבישה? יש לך קרמים, ובקרמים, אתם יודעים, יוצא גם זרדים, חתיכות עצים, ולוקחים את זה בשביל להצית את התנור. שמענו שכבודו לא נותן את זה להריס, ומן הדין מגיע לו, וזה בעיה של גזל, כבוד הרב. אתם יודעים איזה אומץ? אומר להם, אבונה, כן, אתם יודעים כמה הוא גונב לי? הוא בעצמו גנב, אז מה ניתן לו גם את זה? אמרו לו, כן, ככה הוא כביכול, אמרו לו, יש משל שאומרים האנשים. מה המשל? המשל אומר, איך זה ברח לי? אני אוהב את הלשון של הגמרא, אני מאוד נהנה להגיד את הלשון של הגמרא. אמרו לו, אני אעזוב את הלשון. מציק לי, אבל אני אעזוב את הלשון. אמרו לו, גם מי שלא, שגונבים ממנו, ולא נותן לאותו אחד שמגיע לו בטענה שהוא גונב ממנו, טעם גניבה טועים. אמר להו, קביל נעליי. אתם יודעים מה אני מקבל עליי? מהיום אני אתן לו. תשמעו מה הגמרא אומרת. מחרת בבוקר קם רבונה. ומה קרה? שתי סברות בגמרא. המחיר של החומץ, כל החביות נהיו חומץ. זה חומץ בן יין. זה לא חומץ של עסיס, 5%. חומץ שעשוי מ... אני יודע מה שמו בפנים, סודה קאוסטיק. זה לא זה. אתם יודעים מה זה חומץ? זה חומץ בן יין. לכו תקנו היום חומץ בן יין, 250 סיסיס גרם כמונה. פעם זה היה מצוי. אומרת הגמרא למחרת, המחיר של החומץ נהיה יותר יקר מהיין, ורבונה הרוויח. יש דעה שנייה שאומרת, יותר מפחיד. למחרת, היין חזר והפך להיות יין. מחומץ ליין חזרה. אתם שמעתם פעם דבר כזה? אם נהיה חומץ, לא חוזר יותר. החומץ חזר בתשובה גם כן. אתה חזרת גם הוא חזר. לא יאמר כי סופה! מה? כן! אבותיי, החומץ חזר להיות יין. אומר הגאון מווילנה, תדע לך, מי שיתבונן במעשים שלו ויעשה תשובה, אין ספק שהקדוש ברוך הוא מחזיר את הגלגל חזרה. תשמעו מה אומר. מספר הגר"א. תשמעו מה מספר הגר"א. פעם אחת הוזמנתי לבית אחי למסיבת שבע ברכות. וזה היה רחוק, והוא שיגע אותי שאני אבוא, והגר"א היה מתמיד עצום, ואולי מבזל שנייה. הוא היה סופר בסוף שנה, כמה ביטול תורה היה לו בשנה שלמה. אם הוא הגיע לחמש דקות, זה היה המון. אולי מפסיק שנייה ללמוד. הוא אמר לאח שלו, תקשיב, אני לא יכול. בסוף הוא אמר לו, אתה יודע מה אני בא. אבל תגיד לי, אני צריך הרי לישון שמה. אנחנו נשען שמה, היום זה יום ראשון, יום שני בבוקר, כשאני מגיע זה יהיה יום ראשון, יום שני בבוקר אני צריך להיות שם. יש ספר תורה להתפלל, מתפללים. אמר לה, תדאג, הכל בסדר, יש מניין, הכל בסדר. הוא הגיע לשם. והגאון מווילנה, היה קודש קודשים, הוא בעצמו, במו ידיו, כתב ספר תורה בידיים שלו. ועשה אותו הכי יפה בעולם. עם הקלף הכי מהודר, כתיבה של הגאון מווילנה, עם איזה כוונות, תראו לכם איזה טבילות, עם איזה קולמוס, וואי, איזה יופי. עשה לו... את כל העצי חיים, עשה אותו מכסף. בקיצור, משהו מפואר ביותר. והיה קורא בו כל ערב שבת, שניים מקרא ואחד תרגום. אתם יודעים שיש מעלה גדולה מאוד למי שיודע לקרוא בטעמים, לקרוא מתוך ספר תורה, בתוך ההיכל, לקרוא שניים מקרא ואחד תרגום. לקרוא מהספר תורה פעמיים מקרא ואחד תרגום. פעמיים מקרא, אחד תרגום. וכך עשה הגר"א. קיצור, רבותיי, הגאון מבין לנוסע, מגיע לאח שלו, היה שבע ברכות. נגמר שבע ברכות, הגיע הבוקר, מתפללים. יום שני, ואין ספר תורה. אומר לו הגר"א לאח שלו, למה עשית לי את זה? אמרת לי שיש ספר תורה, אבל אין ספר תורה, הוא התפלל בלי ספר תורה. הלך הגר"א הביתה. הגיע הביתה, הוא מגיע לבית רבותיי, והוא רואה שהספר תורה שהוא כתב נגנב. אתם יודעים כמה זה שווה? אין לזה מחיר. אין לזה מחיר. היום, ספר התורה כזה, כמו שהוא כתב, יכלו למכור אותו ב-500,000 שקל. ואם ידעו שזה הגאון מווילנה כתב אותו, זה 5 מיליון. הגאון מווילנה, רבותיי, אמר לעצמו כך, תקשיבו, אין דבר רע יורד מן השמיים. סתם לא קוראים דברים. אם זה קרה, זה בגלל שחטאתי. ומה חטאתי? לא שמעתי קריאת התורה ביום שני. אני לא הייתי צריך ללכת. ישב על הרצפה ובכה, אמר, ריבונו של עולם, חטאתי, עוויתי, פשעתי, ביטלתי קריאת התורה ביום שני. רבותיי, הוא לא מסיים לדבר. דפיקות בדלת. פותח את הדלת, שוטר אומר, עובד ניצב מולו. כן, אדוני. שלום, אתה רבי אליהו מווילנה? כן, אני.
גנבו לך משהו? אומר לו, גנבו לי משהו יקר מאוד. מה גנבו לך? אומר לו, ספר תורה. אומר לו, אצלנו. בוא תקבל אותו. תפסנו את הגנב. אמר, רגע, תראה מה זה. איך שעשיתי תשובה, הנה זה חזר. פתח את העיניים. תתבונן, כולי בסדר. כשקוראים דברים ואדם לא שם לב, אתם יודעים איך התורה קורא לזה? ולא תלכו עם מקרי, והלכתי עמכם מחמת קרי, חס ושלום. אדם אומר, מקרה, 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 ניתן לו פצצה יותר חזקה. גם על הפצצה חזקה מקרה, עוד יותר חזקה. אין מקרים. רבותיי, אין מקרים. הקדוש ברוך הוא עושה עם האדם ניסים ונפלאות, ועושה איתו כל מיני דברים קטנים כדי שיפתח את עיניו ויראה מה לא בסדר. פעמים שאנחנו רואים שקורה דברים, אני שומע אנשים, קורא להם דברים, במקום לחזור בתשובה, ככה יאללה, נזרק את הכל. אבל אתה... השם עושה לך פצצות כאלה קטנות שתחזור בתשובה, מה אתה עושה? טוב, נעשה את כל העבירות שבעולם. למה השם מנער אותך? למה הוא נותן לך כף? מה, הקדוש ברוך הוא חשוד בעיניך שהוא סתם רוצה להקות אנשים? מה, בורא עולם מחפש להציק? אני רוצה לדעת. לפעמים שומע שטויות כאלה, אנשים לא נורמליים. אני אגיד לך את האמת, מה שזכרתי תפילין, יהיה לי צרות. טוב, תיזהר שלא תשמור שבת, בכלל נראה לי תמות. מה, אתה השתגעת? אנשים נפלו על השכל שלהם. ודאי שכשאדם חוזר בתשובה בודקים אותו יותר. אבל לבוא להתלות את זה, שהוא עושה עבירות וקורא לו צרות, הוא לא אומר זה בגלל העבירה. טוב, אני מפסיק לראות טלוויזיה. זה מעניין מאוד. הוא עושה עבירות, נוגע בנשים, עושה עבירות, חלל שבת, קורא לו צרה, הוא לא אומר זה בגלל השבת. עזב אותך עם חיית דינק. אבל תפילין, אני אומר לך, היום אנחנו תפילין, זה קרה. בטוח זה בתפילין. אנשים השתגעו, רבותיי, אדם איבד את השכל שלו. אתה עושה עבירות. כמו שאמרתי לכם, אדם עושה מצווה. וואלה, אני הולך לשלוח לו אותו. הוא לא מניח תפילין בחיים שלו, אני יכול לתפילין עכשיו מחב"ד? זהר, זה עבירה על החוק. יצעקו עליך, להניח תפילין, היום זה מסוכן. חבל. זהו. יש איזו אישה אחת שעמדה וצעקה. היא נובחת. כאילו אנחנו נמצאים ברוסיה. מה את רוצה שאני מניח תפילין? אני עושה עבירה? תראה מי שעומד ברחוב עם חשיש, תגיד לו משהו? כן, תביא שחטר. מה היא תגיד לו? זה מטורף. רבותיי, זה מטורף. אדם מניח תפילין, הניחו לו תפילין מחב"ד, וואלה, זה היום שלי. אני שולח לו אותו, בטוח אני ארוויח. חוזר לאוטו, רק קיבל דוח. לא, אני הרווחתי, אני בגלל התפילין. אני שאלתי פעם שאלה. תגיד, שעשית עבירה, חיללת שבת, באמת חיכית שיפול עליך פיגום? למה לא? למה מצווה אתה רוצה ביד במקום לקבל את השכר, והעבירה גם שירד עליך איזה בלוק? מה אתה אומר? לא, אז שלום. למה לא? אם אתה רוצה הכל במקום, יאללה, עד הסוף, בשתי הדברים. עושה מצווה, נופל לך תיק עם דולרים. עושה עבירה, פום, נופל לך פצצה, אין יותר, אתה איננו. אתה רוצה את זה? ממש לא. אנשים עושים, אוהבים לעשות השוואות. אנשים אומרים, שמע, אני יותר צדיק מההוא. תראה איך אני, איזה צדיק, שאומר שעבד, התחזקתי, זה וזה וזה, וואלה, דרך שאם צלח, עזוב, עושה את כל העבירות שבאנו, תראה איזה בית יש לו. יש לי עכשיו קושייה אחרת בשבילך. אתה לא תאהב לשמוע אותה. אתה צדיק? בוא נראה איך צדיק, צדיק. לבר מינן שוכב בבית חולים עם מחלה נוראה. מה אתה אומר? אז גם לך מגיע כמוהו לפחות, לא? למה שמעת לו? אנחנו אוהבים להיות... אמרתי לכם איך אנחנו נהנים. שאתה נהג, אנחנו אנשים לא נורמליים. תדעו לכם, בשכל אנחנו לא נורמליים. בטבע של האדם, אדם הוא משוגע. אם לא תתבונן, אתה לא תקלוט כמה אתה משוגע. למה אתם צוחקים עכשיו? אני לא חשבתי על זה אף פעם. אתה חשבת בפעם האחרונה. מתי חשבת? תגיד את האמת, היום אנשים חושבים? היום בן אדם חושב, זה בן אדם מטומטם. אחד ועוד אחד מוציא את המחשב? שתיים. מי יודע היום לוח הכפל? תגידו לי. יש פה מישהו מהבוגרים שזוכר בבית ספר, לא ידעת לוח הכפל, כמה סתירה להפלו את הראש. היה מאחורי מחברות חשבון מי שזוכר את לוח הכפל. זוכרים? מי לא יודע לוח הכפל בעל פה? שבע כפול שבע. שש כפול שש, 36. היום שאל מישהו שש כפול שש? תגיד לי, מה נראה לך, מהנדס? שש כפול שש, יא וואלה, תיק. מי חושב היום? מי חושב היום? רבותיי, שאתה נהג, אתה שונא את הולכי רגל. סובל אותם. כל הזמן יורדים לי לכביש. כשאתה הולך רגל, אתה שונא את הנהגים. מה יש? אתם יכולים לעצור? תגיד, אני רוצה לדעת, מה אתה, הולך רגל או נהג? אני אגיד לך מה, כשאני נהג, שלא יהיו פה הולכי רגל. כשאני הולך רגל, שלא יהיו פה נהגים. אך זה תגור בזימבבואה. די, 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 די. רבותיי, בואו נעצור ונתחיל לחשוב. אי אפשר לחשוב חשיבה כזאת שהיא אינטרסנטית ואתה רוחק את עצמך. אין דבר כזה. כשאתה תלמד מוסר,
ואתה תפתח את השכל שלך, ואתה תתחיל להתבונן מה שנקרא בצורה נכונה, לא צורה שמתאימה לי. כל אחד והאמת שלו. כמו השמאלנים שיש להם את האמת שלהם בלבד. יש שם מה שנקרא חכמים גדולים כמו בגדי המלך החדשים. כולם גאונים, צריך להיות חכם גדול כדי לראות את החוכמה שלהם. צריך להיות הכי מטומטם של לראות שהם חכמים. פתח את העיניים שלך ותתבונן. איך עולם תקין צריך לראות? שמים ילד על אספלט רותע ביום גיהנום, על הכביש, מול אוטובוסים, בשביל שהאוטובוס לא אישה, למען הרפורמה. זה נקרא מקריב את בנו וביתו למולך. תגיד לי, אין גבול לטמטום? מה? עוצרים אמבולנסים, עוצרים מכוניות, מרביצים, משתוללים, שורפים, והכל בסדר. אתה שומע, נעצרו 75. אם זה היה הפגנה של ימין, נעצרו 7,500. כמה חזרו הביתה? אף אחד. שם נעצרו 75, חזרו הביתה עד עכשיו, אחרי חצי שעה, 50. 25 בדרך. כולם שערים. הפגנות של ימין, מי שזוכר, 5,000 שקל לקנס מי שהיה בהפגנה, מי שתופסים אותו. 5,000. אני רוצה לראות אחד אחר כך יתקרב להפגנה. פה פתאום הם לא יודעים לאכוף את החוק, והשוטרים פחדים. רבותיי, השבוע היו הפגנות שלהם, תראו מה הם עשו בנתב"ג, מה הם עשו בכל הארץ. מישהו הראה לי, ביום שלישי הייתי ביהוד, הראה לי סרטון, הרב סתכל. רבותיי, 10 בחורים חרדים עשו הפגנה בקוקה קולה. עמדו ליד המסעיות. 10 בחורים, 5 שוטרים, ממלות, שוברים להם את כל העצמות. תראו את הסרטון, אתם בוכים. על 10 באו, על 5 באו 10, פירקו להם את כל העצמות. שברו אותם. הם יודעים לעבוד או לא יודעים לעבוד? יודעים טוב מאוד, החרדים הם יודעים. על המתנחלים הם יודעים. שמגיעים להם, אל תגיעו במשיחי. ובין ויהי אל תרעו, ירבלק. זה צריך להיות, הרי מטורף לא לראות את זה. רבותי, כשאנשים חיים ללא תורה, ללא מוסר, לא הפלא בכלל שמגיעים למקומות כאלה. אני מודה ומתוודה, רבותי, אם אני לא הייתי בלי תורה, אני מאמין שאני הייתי יכול גם להתרסק למקומות כאלה. אין גיבורים בדברים הללו. אתה הופך להיות מטורף, אתה הופך להיות אחד שמוסת ומודח, ואתה שומע מה אומרים בטלוויזיה וברדיו, כאילו זה קודש הקודשים. אני שומע אנשים לפעמים. מה קרה לך? מפורש היה בטלוויזיה. מפורש, כאילו זה גזירת הכתוב. מפורש. מה זה מפורש? מה זה רמב״ם? תגיד מה אתה... הוא כאן לגמרי. מפורש בטלוויזיה, מי יושב מאחורי המסך? זב בצורה, חרבת, חולי נפש, מדרום. לא יודע מה, מי זה הבן אדם הזה? גבי גזית? ראשי תיבות גג לילד המפגר? מי יושב שם? זהבי העצבני? מי יספרו לי מי זה האנשים שיושבים שם? שונאי דת, שונאי ישראל, שונאי את עצמם, שונאים כל דבר שזז. מה הם אוהבים? הערבים הם אוהבים. הם הלכו להפגין שבוע שעבר שהיה את המלחמה בתוך ג'ינין. שבוע שעבר זה היה משבוע שבועיים. הלכו להפגין שם השמאלנים בכניסה לג'ינין שהם בעד. הם הולכים בתל אביב מרימים מדגלים של אש"ף. באמת, אז מה אתם עושים במדינה? לכו תגורו בעזה, תגורו בג'ינין. תחיו שם איך שאתם רוצים. צד אחד הוא רוצה מדינה, צד אחד הוא רוצה שתעשה צבא. מצד שני הוא אומר לך, אני יוצא מהצבא, אני סרבן. אז למה אתה רוצה שאני הדתי יהיה בצבא? אתה לא מאמין בצבא. לא, אתם דתיים תעשו צבא. בשביל מה? תחלו להוציא אותי. יאללה, דחיין רס, שיגעתם למה את המוח, שיגעתם. רבותיי, אני אומר לכם, אם אתם תתבוננו, אתם תבינו שהעולם הזה משוגע. למה? אין התבוננות, אין התבוננות החיים שלי. להתבונן פירושו של דבר, רבותיי, לעצור ולהתבונן גם בדברים שמציקים לי, גם שזה לא נוח לי. מה לעשות? זו האמת. אם זו האמת, זה מה שצריך לעשות. זו האמת. אמת היא כואבת, אין מה לעשות. אז זה כואב, משתלטים, מתגברים, ממשיכים הלאה. לא מקבלים את רצון הבוחר, קוראים לזה דמוקרטיה, דמוחרטה. איפה? יש לך ממשל... אין כלום, הם לא מאמינים בכלום, הם מאמינים בעצמם. הם נלחמים בשופטים שלהם. הכל לא נתפס, אתה מסתכל וסביב, אתה אומר, אין פה חוץ מעני ואפסי, אין פה שום דבר. לכן אני אומר, רבותיי, מי ש... למה אני מביא את הדוגמאות הללו? לא שזה באמת עכשיו העיקר העיסוק שלנו. אבל תראו לאן האדם יכול להגיע. רבותיי, שמסתכלים ורואים לאן אדם יכול להידרדר, זה מזעזע. זה מזעזע. לראות מה זה אנשים שלא רואים כלום חוץ מעצמם. אתם יודעים, אני רוצה לתת לכם דוגמה, מה זה לראות קצת את האחר. להרגיש את האחר. להרגיש מה הוא חווה, להיות איתו ביחד בבעיה שלו. אתם יודעים, יש מאמר
עממי שאומר, תהיה איתי, שיהיו, האדם אומר כביכול שיהיו איתו בצרה שלו, ולא יהיו איתו בשמחה שלו. בשמחה כבר יהיו שהרבה שיבואו לסמוך איתי. אבל בצרה, רבותיי, אח לצרה יוולד למצוא אנשים בזמן צרה, קצת קשה. פתאום כולם מתעדים. איפה כולם? הוא לא יכול, הוא לא מסתדר, לא נעים לאנשים לשמוע הצרות ולעזור, אז הם ברוכים. לא חס ושלום של מזל כולם. אבל בדרך כלל המצב הוא כזה. לדעת לחוש את השני, זה דבר עצום. היה איזה אבא אחד בבני ברק, תקשיבו טוב, היה איזה אבא אחד בבני ברק, חרדי, כל המשפחה שלו חרדים, בנים שלו בחורי ישיבות, הגדולים, אברכים, בת של תורה ויראת שמיים. בן אחד שלו פרק עול, זרק הכל, הלך גר בתל אביב, לא שבת, לא תפילין, לא כיפור ולא, אין כלום, כלום, גוי, אוכל מאכלות אסורות, לא רואה בעיניים. תראו לאן הוא הגיע, שנתיים הוא לא בבית, גר בתל אביב, עם קוקו. בקיצור, יום אחד הוא פוגש את הדוד שלו, שגם חילוני. מה נשמע, מה העניינים? וואלה, יש לי חברה. מי? אומר לו, שבטלנה. אומר לו, יהודיה? אומר לו, לא, גויה. תגיד, השתגעת? תשמע, כמה שאני חילוני. הגעתי כזה פסים. אומר, מה לא הגעת פסים? אני תחתן איתה. ובכלל אמר לו, בוא נעתה, מה שמפגר? תשמע, יש קווים שלא עוברים, גם אני חילוני, אבל לאן הלכת? וואלה, אתה היית בחור ישיבה, אתה לא מתבייש? אתה תתחתן עם גוי, הבנים שלך היו גויים. זה מתאים. לא מתאים לך, אני מתאים. מה הבעיה שלך? יאללה, סע. אמר לו, תראה, אתה יודע מה? לא אכפת לך, אבל לפחות ההורים שלך יש הכרת הטוב. יש לך הכרת הטוב להורים שלך, הם גידלו אותך. כן, בטח. לפחות תודיע להם. אתה יודע מה? את זה אני מוכן. אני אודיע להם. הוא יודע שהוא תתחתן עם גוי. מתקשר להורים, ולאמא. בלי כפרה עליך, מה שאתה הוכח, אתה מרגיש? אמא, אני יכול לבוא לעשות אצלכם שבת? בשמחה! בתנאי אחד. אני בא, אני מעשן, מדבר בטלפון, אף אחד שלא יעיר לי שום מהרה. תעשה מה שאתה רוצה. אתה מגיע לבני ברק, הם גרים בלב ליבה של בני ברק, איפה שכל האברכים, כל החזונישניקים. אנשים שלא מדליקים חשמל בשבת, גם אם זה רק גנרטורים. מגיע לשם, הוא יוצא אותה בסעודה, סוף הסעודה יוצא לו הרפסת, מעשן סיגריה, כל השכנים מכירים אותו, מכירים את המשפחה, עושה עיגולים, לא מעניין אותו. מוציא את הטלפון, מדבר בקולי קולות, וההורים מתבשלים, אבל הם לא מדברים אליו. שחרית, אותו דבר, סעודת שחרית, זה בצהריים אבא אומר לבן שלו, משהו שהוא לא יאומן. אומר לו, בני, אני הולך לשיעור גמרא של הרב שטיינמן. אתה רוצה לבוא איתי? מה הסיכוי? הולך להתחתן עם גויה, שיעור גמרא, הרב שטיינמן, שיעור בעיון. מה לא הביא לזה? אני בא. אבא חשב שהוא מסתלבט. בא איתו. ישב שעה וחצי שהוא שומע שיעור גמרא. אללה, בואי נה, בן אדם הזה לא נורמלי, משהו לא יתרקין אצלו. גמרו, התפללו מנחה, ניגשים כולם לרב שטיינמן, להגיד לו שבת שלום. אבא הזה רץ לפני זה, הרב, זה הבן שלי, זה אותו אחד, שפרה הכל, הוא גר בתל אביב, טה-טה-טה-טה, לא שבת, לא תפילין, לא, לא, לא כיפור, לא, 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 הכל לא. איך שזה מגיע לרב? גיצ'אבס, הוא אומר לרב, גיצ'אבס, מה שלומך? כמה זמן אתה בתל אביב? אומר לו, שנתיים. מה אתה עושה? אומר לו, כלום. לשבת, לא כלום. אמר לו, הרב, תגיד לי, היה לך איזה איור רצ'ווה בזמן הזה, בתקופה הזאת של השנתיים? כן. אומר לו, הרב, מתי? כמה פעמים? אומר לו, האמת, בראש השנה ובכיפור. כמה זמן כל פעם? אומר לו, איזה 10 דקות. 10 דקות, ואחרי זה יעפתי את זה. יעפתי את זה. זה מציג, יעפתי את זה. אמר לו הרב, רגע, אז בוא נעשה חשבון. בראש השון היה לך 10 דקות תרורי תשובה. בכיפור עוד 10 דקות. שנתיים, 40 דקות תרורי תשובה. 40 דקות תרורי תשובה. 40 דקות תרורי תשובה. 40 דקות במקום שבעלי תשובה עומדים. צדיקים, אני מקנה בך. צ'אבס. זה יצא משם, היה לו מערבולות בבטן. מקנה בך, מה מקנה? בן אדם אוכל נבלות, טרפות, לא ש... אני מקנה בך הרבה. הוא הולך הביתה, מתאפרת מהבטן. מגיע, מוצא שבת, הוא נוסע לתל אביב. הוא לא מדבר עם הראש, הוא לא אומר להם שהוא מתחתן עם גויה, הוא לא יכול לדבר. הולך לתל אביב, נפרד מהאי, חוזר הביתה, מתחיל להתחזק, היום מאברך פצצה. מישהו שאל אותו, תגיד לי, מה מאמין על השלך, הייתה בכלל, אבא שלך, אתה בא לשיעור גמרא, אבא שלך, אתה הולך. מה לך, בגמרא זה כמו שאותי יקחו עכשיו לאופרה. נזרוק להם עגבניות בתוך הראש, אני זרוק להם. מה אתה? כאילו מה? מה הקשר? אתה נורמלי? מה אתה עושה שם?
אמר, אני אגיד לכם את האמת, תסתכלו מה זה מוח, תראו מה זה הרב שטיינמן. אומר, אני הייתי בן 3. הייתי בסליחה, בתלמוד תורה. הייתי בגיל 6, 7, 8. בתלמוד תורה לומדים משניות, לומדים גמרא, לומדים זה, לומדים זה. לקחו אותנו, ובתלמוד התורה לוקחים לגדול הדור שיבחן את הילדים. ישבנו מול הרב שטיינמן, הכיתה שלנו, והרב אומר, הרב יבחן אותם, אבל הרב, אם אפשר, לא שאלות קשות. אומר לו, הרב שטיינמן, אני אשאל יותר קל ממה שאתה חושב. אני מחפש שהילדים יצליחו, לא שאלה יכשיל אותם. שאל שאלות הכי פשוטות. שואל, שואל, כולם עונים, עונים. אומר, הגיע אליי. לא יודע. שאל אותי שאלה אחת, לא ידעתי. אמר, אני אשאל אותך שאלה יותר קלה. הכי קלה, גם לא ידעתי. שאלתי פעם שלישית, עוד יותר קלה, גם לא ידעתי. נהייתי כולי לבן. סיימנו את הבוחן וכולם עוברים לפניו כבני מירון. ולכל אחד הרב שטיינמן נותן צביטה, שר כוח, קח סוכריה. שר כוח, קח סוכריה. שר כוח. עכשיו אני נשארתי בכוונה אחרון, לא נעים. אין ברירה, עברתי ליד הרב. בוא הנה, בוא הנה. בוא הנה אתה. אתה לא מגיע לך. הוא חשב שיגיד לו, לא מגיע לך סוכריה. לא מגיע לך סוכריה אחת. לך מגיע 3 סוכריות. אתה יודע למה? כי בשמיים לא בודקים הצלחות, בודקים מאמץ. ואתה התאמצת 3 שאלות. הוציא 3 סוכריות, נתן לי, נשק אותי על הלחי ואמר לי, אשריך. אמר, תגיד לי, אמרו לי לבוא לשיעור של רב כזה, אני יכול לא לבוא. אתם יודעים, רב אחר מאחל להגיד לו? לא באמת, ככה לומדים. אתה נצא, פעם הבאה אולי תדע. טוב, לך, לך. אתם שמעתם מה זה גאונות של נפש? אתם יודעים מה הוא עשה לילד הזה? או במקום לשאת גויה, בגלל הסוכריות האלה, בסוף זה מה שהחזיר אותו הביתה. פתאי תסתכלו. הוא מסתכל על מה? אתה שייגץ! יודעים מה זה שייגץ? גוי, ביידיש. שייגץ! חמלשבס! פו! נעלה. יש לך 40 דקות תראו את תשובה. איי, איי, אני מקנה בך. איי, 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 אני מקנה בך. אתם הבנתם מה זה התבוננות? איך ניגשים לדברים? לא עם הצבים ועם כללות. מזה לא תסיק לו. תדע לך, תחוש את העניין, תנסה להתבונן. רבותיי, עוצרים ומתבוננים תמיד מרוויחים. כל דבר שנעשה בצורה של מהירות, בפזיזות, מפסידים. יהי רצון שבאמת נזכה. להתבונן, להתבונן, להתבונן על הדרכים שלנו, לשמוע מוסר, ללמוד מוסר, להתחזק, ואז ודאי רבותיי, שאנחנו נחשוב באמת מה אנחנו עושים עם עצמנו, נגיע לישורת, נגיע לתשובה, ואז ייבננו לנו הבית, ולא נצטרך כבר להתענות ולעשות כל מיני סימני אבלות בר מינן, לשבת לארץ, לא, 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 לא. קום יורי כיווה עורך, כולנו נתעורר ויהיה לנו אור גדול ונזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו. אמן ואמן.